עכשיו תורי. תראו איזה יופי. אז קודם כל רוצה רגע לברר מי הקהל שיש לנו כאן, אוקיי? אתה יכול להדליק לי אור שאני... בכלל, תשאיר את האור דלוק כולנו פה ביחד. למה שרק אני אהיה מואר? שיהיו מוארים גם היום, קוסומו. בואו נראה מה... ננסה רגע לבדוק איזה קהל יש כאן. יש תלמידים? בואו נלך, נחזור אחר כך. תתפנו אחד אחד, אני אעסיק אותם בינתיים. מה קורה בבית הספר? תגידו לי, בטיולים השנתיים, הנהג של האוטובוס, הוא בבוקר מודיע לאשתו שהוא נוסע לתימן? או שאצלו במשפחה לא יודעים שהוא כזה חברמן. הנהג שלנו חברמן, הוא ייקח אותנו לתימן? מה השטויות האלה? הנהג חברמן, שיקח אותנו לאיזה בית זונות, שיסדר מחיר טוב. זה חברמן. תימן, מה נעשה בתימן? בארץ שנייה, האוטובוס עוצר, יורדים בתימן, מה עושים?